זה חולון. אה, זה לאט זה לייטון. מי גאד. מה, זה איפה זה לייטון? בוא נראה, בוא נראה. נחשב את זה בסוכולוג, משהו. שהצטרפת אלינו על קו הטלפון, אתם רואים על המסך את שלוש הזירות שספגו פגיעות כתוצאה למטח רקטות של ארגוני הטרור הרצחני מסוכתי עזה. כנס הראשון לציון. אני מוביל איפה, זה בחולון. גבעתיים. אנחנו קצת על הפגיעה, דיבר איתנו אלי בין על כך שיש נפגעים קלים, אז אספר קצת על הפגיעה, איפה זה פגע ומה זה עשה מבחינת הפגיעה בנזק ברכוש. פגיעה ישירה בדירת גן, בגבעתיים, יש חמישה פצועים קל, נזק קצת לדירות מן הסתם, בעל הדירה שלכאורה הטיל נפל על המפסת שלה, היה בממן ולא נפגע, היה נשלוב.